הוא לא... זה היה האוטו של רון שמש. לא. מה לא? זה היה של רון שמש. איפה אתה יודע? אתה עובר? ליקום, איפה לעבור? שמאלה? שמאלה. שמאלה, צמוד לצד שמאל. יש לי מה... אל תגיד לי לא. אתה הולך כאילו להטביע אותו, נכון אלי? לא. סע לאט, אין, הכל מהודק, עומרי. מהודק, הכל מהודק. יהיה אבנים מתחת. רק תצטרך שמאלה. אוי, זה יותר עמוק. זה עמוק. זהו, שם עולה בחזרה. כן, אבל זה עמוק. גוזלני. אין כלום. שם שריעות. בוא נעזור, זה אימה חבל הזמן. יאללה אלי, לך תביא את האוטו.